שלום תלמידי איזי ווי, בואו נעשה את השאלה הבאה. x ו-y הם שני מספרים טבעיים, נתון x כפול y שווה ל-400. איזה מהטענות הבאות נכונות בהכרח? אז דבר ראשון, רשום לי כאן מספרים טבעיים. מספרים טבעיים ישר מזהים לי את השאלה בתור שאלה של תכונות מספרים. מספר טבעי זה מספר שמופיע בטבע. כלומר, כל המספרים השלימים והחיוביים יהיו מספרים טבעיים. שואלים אותי, מה נכון בהכרח? כששואלים אותי מה נכון בהכרח, אני הולכת לתשובות ומנסה להוכיח תשובה שהיא הפוך, שהיא לא נכונה בהכרח, וככה אני אגיע לתשובה אחת שהיא תמיד תמיד נכונה ואני לא יכולה להתבקח איתה. זה מה שאני עושה. בוא נלך לתשובה אחת. X ו-Y שונים זה מזה. אוקיי, אז אני מסתכלת על תרגיל הכפל הזה שנתנו לי, ואני חושבת על שני מספרים זהים, שכשאני אכפיל אותם, אני אקבל 400. ככה אני בעצם סוג של נלחמת עם התשובה. והאמת שיש שני מספרים שאם אני אכפיל אותם אחד בשני, והם זהים, אני באמת אקבל 400. זה יהיה המספר 20. כשאני מכפילה 20 כפול 20, אני מקבלת 400. ובעצם ככה אני מוכיחה ש-X ו-Y ממש לא חייבים להיות שונים זה מזה, הם יכולים להיות גם זהים. ולכן תשובה אחת יורדת לי. בואו נחשוב על תשובה 2. X ועוד Y, הסכום שלהם נמוך או שווה ל-200. אז אני מנסה לחשוב על שני מספרים שכשאני אחבר ביניהם, אני אקבל סכום שגדול מ-200. באמת שיש כזה, כשאני מכפילה 400 כפול 1, אני מקבלת 400. שני מספרים טבעיים שעונים על התנאים של השאלה, וכשאני מחברת ביניהם אני מקבלת 401, שזה גדול מ-200, ולכן גם תשובה 2 לא חייבת להיות נכונה בהכרח. בואו נלך ל-3, אם y היא זוגי, אז x זוגי. בואו ננסה שנייה להפריך את הטענה הזאת, ונגיד שאם y היא זוגי, אז x הוא e זוגי. ננסה שנייה להפריך את הטענה. בוא נחשוב על זה רגע. כשאני מכפילה מספר אי זוגי כפול מספר כלשהו, ואני רוצה לקבל תוצאה זוגית. הרי 400 זה מספר זוגי, ולכן אני רוצה לקבל תוצאה שהיא זוגית. עכשיו, המספר שחייב להיות כאן כדי שאני אקבל תוצאה זוגית, הוא חייב גם להיות תמיד זוגי. אני מזכירה, אם מכפילים מספר אי זוגי כפול מספר אי זוגי, אני לא יכולה לקבל מספר זוגי, אני חייבת לקבל תוצאה אי-זוגית. ולכן, תמיד המספר שיבוא לי כאן חייב להיות זוגי. אין מצב שהוא יהיה אי-זוגי, כי אז התוצאה לא תוכל להיות זוגית. היא תהיה חייבת גם להיות אי-זוגית. ולכן 3 דווקא, נכון, הוא תמיד יהיה נכון. כי אני לא יכולה ש-X יהיה אי-זוגי, אני חייבת שהוא תמיד יהיה זוגית, כדי שהתוצאה של המכפלה בין שני המספרים תהיה זוגית. בוא נלך ל-4 ונראה למה היא לא נכונה בהכרח. אם x זוגי, אז y היא זוגי. והאמת שהוכחנו דרך תשובה אחת שזה לא חייב להיות נכון. אם x זוגי, למשל אם x שווה ל-20, אז y היא זוגי. והוכחנו ש-y גם יכול להיות שווה ל-20. אז גם הוכחנו פה שזה לא חייב להיות נכון. הוכחנו פעם אחת זה מספיק בשביל למחוק תשובה שהיא לא נכונה בהכרח, כי בהכרח זה תמיד. לכן גם 4 יורדת. ונשארנו עם תשובה 3. אז ככה פתרנו את השאלה הזאת, בעצם עברנו תשובה, וניסינו ככה להראות שלא כל התשובות הן נכונות בהכרח.